זה נחמן M7, לא משהו כזה? כן, כן, כן. משהו כזה, כן. בדיוק. הרפאה משחקת הרבה. צעדים. למה אף פעם בבית הראשון אין נשק? תמיד יש פה נשק. אחד מת. יש פה צעדים אחי בצורה חמורה. טיים בנוק שם. אסמאעיל, למה לא באת? אסמאעיל. מצאתי נשק. אני בנוק, יש פה מישהו למטה. למטה מישהו מלמטה. מי בא להרים אותי? אני בדרך אליך. איך אני שונא את ה-QB זד? רון פה, רון פה. בוא ניכנס לבית. אני לא יכול לפתוח. תהיה בריא, באים אלינו. מאיפה? רגע, אנחנו באים. מה זה הבוט? שלום. תראו מי פה. תראה מי פה תשתגע. איך אתה שמת אותו בנוק? איך? מקצוענות אחי, חייב לציין. אני גם יריתי עליו. איך הוא שתק, יאללה, זה כמו שמת משתיק על הנשק. תתתת פה. איזה פריסטור הירה? כן. דרך קיר. אז היה לנו משהו, מה זה הזוי אחי? נכון? נכון בבוטקאמפ יש את השתי האנגרים? אתה איתנו? בולט. מה אחי? בבוטקאמפ שתי האנגרים אחי, נכון? כן. סוף משחק, נשאר 7 איש, מישהו על האנגר עם נשק. אם היית משחק PUBG רגיל, זה משוחק. היית צריך לראות את זה בחיי. פה, בתוך השיח, ככה. איך ראית אותו? לא יודע, ראיתי משהו, השיח נהיה נראה מוזר. מושך את האש אליי, ראיתי אותו. מאחורי הסלע. או, מאחורי הסלע? כן. עכשיו הם חייבים לבוא אלינו עכשיו. איזה בוסטים אולי קצת.
טוב, זה כמה שניות. איפה הם? היה מפה יריות משהו, שמעתי. למעלה, כן. נו. יש צעדים, יש צעדים. יש לך צעדים? כן. מה את הצעדים? יש שם מישהו עם EMP. הרגתם אותו? מה עם הבחור השני? הרגתם אותו? לא, הוא מת בחוץ. אתה רואה, לא צריך מחשב בשביל תשע פעמים.